אני גיליתי משהו מטורף שאין סיכוי שידעתם. שוביניזם זה לא להיות נגד נשים. שוביניזם התחיל בתור שם משפחה. תכירו? ניקולא שוון, החייל הכי מורעל בצבא של נפוליאון. הבן אדם נפצע 17 פעמים, איבד 3 אצבעות ועין, ועדיין המשיך לשרת את נפוליאון בנאמנות עיוורת. פטריוט על סטרואידים. והחלק הכי מעניין זה שהוא לא היה אמיתי. הוא היה סאטירה. במחזמר מ-1831, לקוקח טריקולוך. שם שוון הוא הפטריוט הנלהב מדי, שמעריץ את המנהיג, לא משנה איך הוא מתייחס אליו. פרודיה על נאמנות עיוורת ואפס חשיבה ביקורתית. זה היה מזמן, לא משהו שאנחנו רואים היום. המחזמר נהיה ויראלי בטירוף, וככה הגיע לעולם מושג חדש. שוביניזם. פטריוטיות קיצונית והערצה של המנהיג. מה הבעיה? שכשמעריצים משהו בצורה עיוורת, חייבים להאמין שהוא מושלם. אם לי יש ערך רק כי אני חלק מקבוצה, אז כדי שהערך שלי יעלה, הקבוצה חייבת להיות יותר טובה מאחרות. לכן כל מי ששונה ממני הוא בהכרח פחות טוב. ואם מישהו מעז למתוח ביקורת על הקבוצה, או על המנהיג שלה, הוא בוגד. הוא לא משלנו, הוא לא של צרפת. שוב, זה היה מזמן, לא משהו שאנחנו רואים היום. אוקיי, יונתן, אבל איך זה כן הגיע לנשים? תודה על השאלה, חזי. אז ככה, במאה ה-20, נשים הבינו שפטריוט עיוור וגבר רעיל עובדים על אותו שקר. הם מאמינים שהקבוצה שלהם נעלה יותר, פשוט כי היא הקבוצה שלהם. לא צריך הישגים, מספיק ללכלך על שאר הקבוצות. לדוגמה, כשפטריוט עיוור רואה שאין ניצחון במציאות, הוא צורח ניצחון מוחלט ומנסה להקטין אחרים. וכשגבר לא מרגיש באמת בעל ערך, הוא מקטין נשים כדי להרגיש נעלה. זה אותו מנגנון בדיוק. להציג את כל השאר כקטנים כדי לנסות להיראות גדול. כשעמוד אינסטגרם, כמו אלפא ישראלי לדוגמה, מתייחס לנשים כנחותות ממנו, הוא שוביניסט. ואנחנו נגד וכל זה, אבל זה גם פשוט לא הגיוני. גבר, אתה יהודי. השנייה היה את יום השואה. 6 מיליון מבני העם שלך נרצחו באירופה בשם האמונה שיש גזע נעלה יותר. השואה היא ביטוי ישיר של שוביניזם. אתה חושב שזה רחוק ממך? חמאס הם שוביניסטים דתיים. מאמינים שהאסלאם הוא נעלה וצריך למחוק את כל השאר. טבח 7 באוקטובר גם קרה כתוצאה משוביניזם. שוביניזם לא טוב לאף אחד מאיתנו. גם לא לך. תזכור את זה בפעם הבאה שאתה מנסה להקטין אחרים כדי להרגיש גדול. ותזכור גם את ניקולא שוון. אל תהיה בדיחה.